כבשה לבנה. לבנה הייתה כבשה לבנה, שנולדה למשפחת כבשים חומות. אף אחד לא ידע מדוע הייתה הכבשה לבנה, אבל על שום כך ניתן לה שמה. ללבנה היה אח גדול וחום, שקראו לו בוצי, היות והיה לו צבע חום כשל בוץ. אביה של לבנה עזב את העדר אחרי שנולדה לבנה, ואימה של לבנה קיבלה את העובדה שלבנה לבנה בחוסר השלמה, אך מתוך ייאוש וחוסר כוחות לנסות לשנות את המצב. מאז שנולדה לבנה חשב בוצי שלבנה משונה, וקיווה שיום אחד תהיה חומה כמו יתר העדר, או שלכל הפחות יהיו לה כתמים חומים. אך ככל שעבר הזמן החל להבין בוצי שלבנה נולדה לבנה, ולבנה תישאר. לכן הוא התחיל להציק לה. הוא ניסה לזרוק עליה בוץ כשאימא שלהם לא ראתה, בתקווה שתקבל לבנה כתמים ותהפוך לחומה. הוא אפילו התחיל לקרוא לה חומי בתקווה שתהיה חומה. בהדרגה החל גם העדר להציק ללבנה. אף אחד לא אהב את העובדה שלבנה שונה. הם התחילו להשליך עליה לכלוך, בוץ, חול, צבע וכל דבר שהיה בו מהצבע החום, רק שלא תהיה יותר לבנה. לבנה ניסתה להוריד את הלכלוך שהושלך עליה, אבל הוא היה רב מדי. כך צברה לבנה על צמרה לכלוך ועוד לכלוך ועוד לכלוך, עד כשגדלה הפך צמרה לשחור. בעדר המשיכו לקרוא לה לבנה, אף על פי שכבר הייתה שחורה. יתר על כך, בעדר המשיכו להציק לה, היות ועכשיו הייתה שחורה ושונה. לבנה נהפכה מסוגרת עם הזמן. היא לא אהבה את ההצקות של בוצי ושל יתר צעירי העדר, ולכן התרחקה והתרחקה והתרחקה, עד שלבסוף חיה לבנה השחורה לבדה בשולי העדר. מדי פעם כשפגש העדר בעדרים אחרים, פגשה לבנה כבשים שחורות אחרות, ואפילו לבנות שלא הציקו לה, ואפילו היו נחמדות אליה. היא נעשתה מבולבלת. היא לא הבינה מדוע כבשי העדר שלה מציקים לה, בעוד בעדרים אחרים התייחסו אליה כאל כבשה רגילה. לבנה נעשתה כבשה עצובה מאוד. היא הייתה שחורה, אבל היא זכרה שמתחת לכל הזוהמה השחורה שדבקה בה, היא עדיין כבשה לבנה, אבל היא לא ידעה איך להוריד את כל השחור מעליה. בכל פעם שניסתה להוריד את כל השחור שדבק בה, היא רק תלשה לעצמה קבוצות צמר וגרמה לעצמה פצעים וכאב רב. יום אחד עמד להתרחש מאורע גדול. בוצי עמד להתחתן עם כבשה יפהפייה, חומה ונחמדה. לבנה נעשתה יותר עצובה ומבולבלת. אמנם היא לא הייתה יותר לבנה, אבל היא עדיין הייתה שונה. עכשיו היא הייתה שחורה. לבנה הרגישה שהיא כבר לא יודעת מי היא ולאן היא שייכת. לכן היא התייעצה עם כבשה חכמה מעדר אחר. היא סיפרה לה את כל מה שהיא מרגישה, וביחד הם ניסו להוריד את השחור ולהחזיר ללבנה את זהותה המקורית. נוסף לכך, לאחר זמן מה, הבינה לבנה שלבן זה לא בהכרח מכוער וגם לא בהכרח שונה. כשהתקרבה המסיבה הגדולה, כבר ירד מעל לבנה רוב השחור. היא נעשתה לבנה כמעט לגמרי, למעט מעט כתמים שחורים, אותם התכוונה לבנה להוריד בהמשך, והרגישה שאין בכך שום רע. כמו כן, היא החליטה שאת הכתמים הנותרים תוריד לאחר החתונה של בוצי, על מנת לא למשוך יותר מדי תשומת לב, ושלאחר המסיבה היא תעזוב את העדר ותתחיל לבנות עדר חדש. כשתמצא כבש לבן אחר, היא כבר לא תהיה יותר לבנה הכבשה השחורה. ישוב תלל חיק האם, ישכב בדיר וירדם, והכבשה תשכב
תשק אותו, והיא תקרא אותו בשם.